אומרים שלום ובוקר טוב לאיתי לוי, תושב קיבוץ רוחמה. בוקר טוב לך ולמאזינים. שלחת כבר את הילדים לבית ספר? אצלנו בית הספר בשער הנגב עדיין סגור, גם מועצה אזורית אשכול, הרבה משפחות יצאו מחוץ לאזור להינפש, לפוג קצת, מאמין שגם בסדרות זה ככה, המסגרות יהיו סגורות היום. איך עבר הלילה? הלילה עבר שקט, היו עוד כמה אזעקות על 2:30 בלילה, יחסית שקט. אבל רוב האנשים, רוב המשפחות לנו הלילה בממדים לא לוקחים סיכון. אמר כאן מוקדם יותר אלמוג בוקר, כתב הדרום של חדשות 13, שהוא מזהה סדק כבר עמוק משמעותית מזה שהוא זיהה אחרי סבבים קודמים, אחרי מבצעים גדולים, שבעוטף יש כבר חוויה אחרת, קשה יותר, שיש שחיקה. אתה מסכים עם זה? אפשר להגדיר את זה כסדק, אפשר להגדיר את זה כשבר. אנחנו פשוט רואים חמאס יוזם, מודיע מתי הוא מתחיל, מודיע מתי הוא מפסיק, ישראל הפסיקה ליזום כבר מזמן, אנחנו רואים שחיקה הולכת וגדלה בהרתעה של צה"ל, אנחנו רואים שאין שום תועלת בסבבים האלה, נכנסנו למה שמישהו קורא הפסקת אש, היא בעצם לא הפסקת אש, היום ימשיכו להדליק לנו שדות ולשלוח בלוני נפץ, זה נקרא חזרה לשגרה, אנחנו פשוט מתביישים, מתביישים, קשה לי להגיד לך כמה זה בושה, אנחנו לא מאמינים שזו ממשלה שלנו, זה הקבינט שלנו, זה פשוט שבר ענק, שבר עצום. כל תושבי עוטף עזה, שרבים מהם מאוד הסביעו לליכוד, נמצאים בשבר אמון עצום, ויכולת לשמוע את זה ברעיונות של אנשים שאמרו, אני אמשיך להצביע לביבי, אבל אני פשוט במשבר אישי ומשפחתי. כי מה היה בשנה האחרונה? זה הדחיפות של הפגיעות, זה התחושה של אוזלת היד, זה התחושה שישראל עושה הכל כדי לא להיכנס לאימות אמיתי. מאז אפריל אנחנו תחת איומים של שריפות והצתות בבלונים ועפיפונים, ותחת התקפות של 8 סבבים שאין בהם שום תועלת בשום הישג. כל פעם אתה שומע שרי קבינט מתפארים, הרסנו להם 40 מבנים, 50 מבנים, בית של 4 קומות. יש להם 20 הרוגים, 80 הרוגים, 800 הרוגים. אין בזה שום השפעה. הם לא מתייחסים לזה. זה לא הפסד בשבילם, זה לא תבוסה בשבילם. אצלנו 600 רקטות שנורו עלינו ביומיים האחרונים, 4 הרוגים. טיל קורנט שמופנה ישיר לרכב על יד קיבוץ בעוטף עזה. כשאתה רואה שיש איום ישיר של קורנט על הרכבת, אתה מבין איפה תמונת הניצחון. אתה מבין מה המשבר. אתה מבין מי הרים דגל לבן ומי היום יחגוג חגיגות ניצחון. פשוט משבר אמון, אין הרתעה, פשוט בושה. היום שיעלו שרים לדבר ויגידו, הרסנו להם 80 מבנים, 800 מפקדות, עשינו חיסול אחד ממוקד, נהרגו להם 25 מחבלים, אין בזה שום הישג, כי היום יחזרו לשרוף לנו את השדות ולשלוח לנו בלוני נפץ, הכל חוזר, אנחנו פשוט בשבר. אתמול אחרי ישיבת הקבינט, בנימין נתניהו שנבחר ברוב גדול לראשות הממשלה, צריך לקום, לעמוד מול מצלמות כל רשות טלוויזיה בישראל ולהגיד, רבותיי, הקבינט החליט ככה וככה. אנחנו ממשיכים להכיל את המצב הנוכחי של שריפות בבלונים, אנחנו מכילים את זה, אין לנו מה לעשות כרגע, שטיינס אמר את זה ברור מאוד בתקשורת, אין פתרון. שיקום ראש הממשלה ויגיד מה עמדתו, מה מדיניותו, מה האסטרטגיה שלו. אנחנו חייבים וזקוקים לדעת מה ראש הממשלה שלנו מתכוון לעשות. כן. הוא רוצה שאנחנו נמשיך לחיות איתי. תחת צריפות דיומים יומיומיים. תגיד לנו את זה. תקום ותדבר. כמה שנים אתה חי בקיבוץ רוחמה? רק 62. 62 שנים, והשנה האחרונה היא כנראה הקשה ביותר, נכון? הקשה ביותר ללא שום של ספק. היינו פה פותחת איומים קשים מאוד, מלחמת ששת הימים חפרנו שוחות, היו מחבלים שהתקרבו לקיבוצים, היה איומים, היה כל מיני פיגועים קשים, אבל השבר השנה הוא פשוט הגדול ביותר. אני רואה שדות נשרפים ובוכה. אני לא זוכר מצב כזה שהרגשנו כזה חוסר אונים, שיש לנו את הצבא הכי חזק במזרח התיכון, אולי אחד מהחזקים בעולם, ולא נותנים לו לפעול,
אנחנו פשוט מה, לא מה היית מבינים... מצפה בנקודת הזמן הזו שיעשה אחרת? אני הייתי מצפה שהסבב הזה לא ייגמר עד שכל בתי ראשי החמאס היו מחוסלים, עד שיחיא סנוואר היה מושפל בבונקר, לא יוצא כמו נסראללה, 24/7 בבונקר, מרים דגל לבן, אומר, תפסיקו להפציץ, אני מפסיק עם הבלונים, אני מפסיק עם הפיפונים, מפסיק עם צדות המחאה, תפסיקו להפציץ, ובואו נתקדם לקראת איזשהו פתרון מדיני. היום בלילה מדינת ישראל הושפלה בצורה בלתי רגילה. אני מצפה מזמן להרתעה שתחזור, שיהיה 500 מטר פרמטר קו הפרדה שאף פלסטיני לא מתקרב, שדין בלון כדין רקטה. אני מצפה מזמן לחיסולים ממוקדים, אפילו אם חיסול ממוקד יביא ליומיים של טילים על כל מדינת ישראל, לא משנה לנו. תושבי עוטף עזה היו מוכנים לשבת במקלטים עוד שבועיים ולדעת שאחר כך יהיה שקט ולא יסתרף שדה אחד. אנחנו לא מפחדים מזה. איתי. אבל היום זה השפלה, זה שבר. עם הכאב הגדול הזה שאני חושב שאף אחד לא יכול לשפוט אתכם, אנחנו נסיים את השיחה הזו. נודה לך מאוד שדיברת איתנו, ולנו נותר לקוות שאולי, אולי, אולי בכל זאת השקט יחזור. מגיע לכם תודה לך, ובכל זאת אנחנו נאחל לך למאזינים שיהיה לנו יום זיכרון רגוע וחג עצמאות שמח, ונקווה שניכנס לשגרה נעימה יותר. איתי לוי, תודה רבה לך ששוחחת איתנו, קיבוץ רוחמה.